יוצאת היום לדרך חדשה, אבל הדרך לשם לא הייתה פשוטה. נכון? איפה פגשת המנטורית שלך? פגשתי אותה במקום הכי נמוך שהייתי והכי חסר ודאות בחיי, אחרי מקלט עם פחד, חוסר אמון והמון כאב. למרות ההשכלה והרקע המקצועי שלי, האלימות פרקה הכל. ועינת פשוט הייתה שם. אז קודם כל זו הזדמנות לומר לך תודה. ותודה... עינת, איפה את? תקומי בבקשה, תדליק לי אור באולם. תדליק לי אור באולם. צדיק אותה. איפה היא? אני לא רואה. הנה. תודה רבה לך. צילמת אותו? טוב, נשאל אותך את השם. מה היה הדבר המשמעותי הראשון שקרה ביניכם? היא לא ניסתה לתקן אותי, היא הקשיבה, לא שפטה, לא מיהרה. ומתוך הנוכחות הזאת בעצם נבנה האמון בינינו, ולאט לאט גם נבנתה מערכת יחסים עמוקה וגם הביטחון חזר. איך מתמודדים עם טראומה בתוך הקשר הזה? בצעדים קטנים, היו שתיקות, דמעות, פחד לשתף, אבל היא נשארה. אני חושבת שההליכה המשותפת הזו לימדה אותי שזה בסדר לא להיות לבד. אם יש פה מישהי שרוצה להיות מנטורית, מה את היית אומרת לה? מה היא צריכה להיות? פסיכולוגית, עובדת סוציאלית, נשמה, אימא, אחות, מה הייתה צריכה להיות? קודם כל זה לא רק מנטורית. כן. בעצם, קודם כל, במקדם לאורך כל הדרך יש באמת ליווי ויש מערך מאוד מקצועי של קהילה תומכת ועוגן, כדי שתוכל להיות נוכחות יציבה בעצם בתוך מערכת יחסים של אישה שחוותה אלימות. כי באמת לפעמים נוכחות אחת עקבית יכולה להחזיר את התקווה והאמונה שמתערערת לאורך הדרך, יכולה להחזיר למסלול חיים שלם. ובנימה אישית אני רוצה להגיד שזוהי תופעה חברתית לא רק של נשים, ושיש לנו את הכוח להשפיע ולשנות. תודה רבה לך דנה.